בזה הרגע קיבלתם רכב חשמלי מאלדן. כדי שנוכל להעניק לכם חוויית נסיעה אחרת, יש כמה דברים חשובים שאתם צריכים לדעת. אתם איתי? עם הרכב קיבלתם מפתח חכם, כבל טעינה נייד וצ'יפ לצורך טעינת הרכב. פתיחת הרכב ונעילתו תתבצע באמצעות המפתח החכם. כדי שתוכלו לצאת לדרך בראש שקט, דאגנו לכם שהרכב יימסר לכם עם סוללה טעונה. מצב הסוללה מופיע באופן קבוע על צג הרכב, כך שלאורך כל הנסיעה ניתן לראות חיווי על אחוז טעינת הסוללה ומספר הקילומטרים הנותר. אנו ממליצים לא לנסוע במצב סוללה של מתחת ל-20% טעינה. כשיש צורך לטעון את הרכב, ניתן לעשות זאת באמצעות טעינה ציבורית, באחת מעמדות הטעינה הפרוסות ברחבי הארץ. שימו לב כי ישנם שני סוגי עמדות, איטית ומהירה. הגעתם לעמדת הטעינה? אנו נלווה אתכם בתהליך הטעינה. אנא דוממו את הרכב ופתחו את פתח הטעינה הנמצא בצידי הרכב. יש לקחת את כבל הטעינה מעמדת הטעינה ולחבר אותו לשקע הטעינה ברכב עד להישמע קליק. כדי להתחיל בטעינה, העבירו את הצ'יפ שקיבלתם על המקום המתאים בצג המטען. האור במטען יתחלף לצבע כחול. זהו, אתם מטעינים. לסיום הטעינה, יש להעביר שוב את הצ'יפ על המטען, לפתוח את הרכב עם השלט, ואחרי שמיעת קליק, המסמן כי הנעילה נפתחה, לשלוף את הכבל ולהחזירו למקום. ביי, ילדי. ביי, שיהיה יום טוב. זהו חברים, אם משהו לא ברור, יש לכם עוד שאלות, או סתם בא לכם לדבר איתי, אני עומד לרשותכם בכל שאלה 24/7. שתהיה לכם נסיעה מהנה ובטוחה.